וואלה, אני רוצה לעשות סרט על גיבורי על במאה ה-19. אז שלום אנשים, אני נועם, והיום אני הולך לספר לכם על פרויקט חדש שאני עושה בערוץ. אז בעצם הפרויקט הזה, זה פרויקט שנקרא פרויקט מציגים. אני הכנתי לוגו, אני אראה לכם אותו ממש פה. אז קראתי לפרויקט פרויקט מציגים, שזה בגלל שאני בעצם רוצה לצלם כל מיני סרטונים שאתם בעצם מציעים לי, ובעצם אתם מציגים את זה. רגע, אני אסביר את זה יותר טוב. אתם מוזמנים לשלוח לי כבר עכשיו לכתובת מייל הזאת שנמצאת ממש כאן כל מיני תסריטים קצרים שכתבתם, אם זה סרט קצר, אם זה סרטון, אם זה מערכון קצר, אם זה משהו רציני או משהו בצחוק, כאילו הומוריסטי, זה יכול להיות כל דבר. נגיד לדוגמה, אני קמתי בבוקר, אמרתי לעצמי, וואלה, אני רוצה לעשות סרט על גיבורי על במאה ה-19. אבל אין לי תקציב לעשות דבר כזה, ואין לי כוח וזמן לעשות דבר כזה. אז זה בדיוק מה שאני מבקש מכם. תכתבו תסריטים קצרים של כל מיני דברים שאתם רוצים לעשות, תשלחו במייל הזה, ובעצם אני עומד להפיק את הרעיונות הטובים והאפשריים משם. גם אם זה נראה לכם משהו קצת מגוחך, כאילו, וגם אם זה נראה לכם משהו קצת בלתי אפשרי, אם זה דורש נגיד תפאורה של ימי הביניים, אז זה אולי פחות הגיוני באמת. אבל אוקיי, הדרישות בעצם זה הולך ככה. זה צריך להיות משהו מציאותי, זה לא יכול להיות עכשיו כאילו יצורים בגובה 50 מטר שאוכלים בניינים, כאילו לא, אין לי תקציב לעשות דבר כזה. זה כן יכול להיות משהו אבל עם כוחות על ודברים כאילו של מדע בדיוני, נגיד כל מיני מכשירים מתקדמים, טכנולוגיה שלא קיימת. הדבר השני זה שאתם צריכים לכתוב את השם שלכם, וזה צריך להיות תסריט שהוא כאילו בנוי עם התחלה וסוף, ולא סתם איזה הסבר על איזשהו רעיון. כאילו פשוט אשכרה תכתבו דמויות, שזה יהיה משהו שבסך הכל יהיה באורך של בין חצי דקה ל5 דקות. כאילו אני לא עומד לעשות משהו של רבע שעה, כי זה לוקח יום שלם לצלם את זה. וכמובן שאני אכתוב את השם של הכותב של אותו תסריט ממש בהתחלה של אותו סרטון, כי חשוב לי לתת לכם את הקרדיט, כי כאילו בכל זאת אתם כתבתם את זה. הסיבה שאני רוצה לעשות את הפרויקט הזה זה קודם כל שיהיה לי ניסיון, כי אני ממש אוהב לעשות דברים כאלה, ואין לי יותר מדי רעיונות, ואני נורא אוהב רעיונות של אנשים אחרים, אני נורא אוהב לעבוד עם אנשים אחרים, וזה גם משהו שיכול לקדם אתכם. תחשבו שאם אתם מצלמים את הסרטון הזה בעצמכם, אז יש לזה פחות סיכוי להיראות מאשר הפרויקט שאני עושה, שיכלול המון דברים כאלה במהלך הזמן, שכל כמה זמן אני עושה עוד אחד ועוד אחד, ויהיה לי סוג של מאגר של סרטונים שאתם בעצם יצרתם את הרעיון שלהם, יצרתם אותם בהתחלה. לי יש זמן בשביל זה ולי יש כוח בשביל זה, אתם רק צריכים לכתוב משהו. אני אדאג שזה יקרה. אז תכתבו פה בכתובת הזאת שאני כותב שוב על המסך. זהו, תודה רבה לכם, אני מאוד מקווה שאני אקבל מיילים. זה יהיה ממש עצוב אם אני לא אקבל, אז תשלחו כאילו בבקשה. זה לא אומר שאני לא אעלה סרטונים תוך כדי בערוץ שלי, אני מעלה פעם בשבוע, אני מנסה לעלות פעם בשבוע. כן, אם אתם רוצים אתם יכולים לעקוב אחרי הערוץ שלי ולעשות לייק לסרטון הזה אם אהבתם, ואל תשכחו להגיב ולשלוח במייל רעיונות ותסריטים. אז נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.